שמאל, ימין, שמאל. שמאל, ימין, שמאל. במקום, דוח. פקד, אני אשמת לפניך. טעוניה רובל, אני מאשים אותך לגבי אובדן כסדה. רגע, שנייה, שנייה. אלו. לא, נגענו ממתה. אהו. אהו, אהו, איתך מזלק, תורידי את הטלפון מהר. אהו, נו מנגן, אוקיי, טוב. ביי. תורידי את הטלפון. יש חדש מאבא שלי. ואת במשפט. קיבלתי שיחת טלפון מאבא. חובה, מה לעשות? אבא שלי מחייג אליי, אני לא אענה לו. אז מה אם זה באמצע משפט? על העריקות שלך סלחתי לך, אבל על אובדן כסדה... אבל המפקד, הכסדה שלי לא עבדה. אני לא אוכל לסלוח. מה קורה אם עכשיו במהלך ההופעה יש מצב חירום ואת צריכה לצאת לחזית ואין לך כסדה? מה תגידי באותו רגע? הוא חי בסרט. באמת חי בסרט. זה לא תקין, לכן אני מוצא אותך אשמה. בעשירי בעיניי. מאחר ועודת בעובדות שאין לך את הכסדה. לא עודתי בעובדות. אני נאלץ לחייב אותך בסכום של 540 ש"ח. אתם תעבירי לקופת היחידה. בעשירי. אוקיי, הסמל תרשום עד העשירי לחודש. יש לשלם את התשלום הזה. תוציא את הנשמת, אחור הפנה. 540 שקל. כנס אותי על 540 שקל לקופת היחידה. בעשירי.